לפני 3 שנים עבדתי בעבודה ששאבה ממני את כל החיים. קמתי בבוקר בלי שום רצון ללכת אליה, חזרתי הביתה בלי כוח לכלום, ולאט לאט הפסקתי לעשות את הדברים שאהבתי. לא ריקוד, לא יצירה, לא חיים אחרי העבודה. רק סטרס, חרדה ומערכת חיסונית שקרסה לפחות פעמיים בחודש. ואז יום אחד הגעתי למשרד וראיתי חבר יושב מתוסכל. שאלתי אותו מה קרה, והוא אמר שהוא פשוט לא נהנה. לא אוהב את העבודה, התחום והשגרה, אבל ככה זה, זו עבודה של גדולים. לקום בבוקר, לעשות משהו שלא אוהבים כדי להרוויח כסף. ואני זוכרת שהמשפט הזה עצר אותי, כי בראש שלי עלתה רק שאלה אחת: איך זה לחיות אם כל החיים שלי נעלמים בתוך העבודה? הבנתי שאם אני לא עושה שינוי, אני אמצא את עצמי בעוד כמה שנים בדיוק באותה שיחה, רק ממורמרת יותר. הודעתי שאני מתפטרת, ויצאתי לכמעט 2 של חיפוש עצמי. קראתי, ניסיתי, בדקתי מה נותן לי אנרגיה ומה מרוקן אותי. ולאט לאט הבנתי משהו חשוב. אני צריכה עבודה שתאפשר לי לשלב גם את החיים, הפרויקטים וההפקות שלי, והדברים שאני באמת אוהבת. תוך פחות משבוע מהרגע שהגדרתי את זה לעצמי, מצאתי משרה שמאפשרת לי בדיוק את זה. כזו שאני קמה אליה בטוב ונהנית ממנה ולא מוחקת אותי בסוף היום. חזרתי לעסוק בתחביבים שלי, אני יכולה אולי פעם בשנה ובטח שלא פעמיים בחודש, ואולי הכי כיף ומסתבר שאפילו טריוויאלי, אין לי התקף חרדה כל מוצ"ש רק מהמחשבה שמתחיל שבוע חדש. ויצא לי לחשוב על החבר ממקודם שעדיין עובד בתחום שהוא לא אוהב, כי מבחינתו ככה זה. אז בפעם הבאה שמישהו יגיד לי ככה זה, אני אדע ככה זה בשבילו, אבל זה ממש לא חייב להיות ככה גם בשבילי או בשבילכם.